אני נולדתי באלכסנדריה ב-1931. אבא שלי קראו לו יחיה, ואמא שלי קראו לה מרים. בגיל 5, אבא שלי נפטר בגיל 27, ושמו אותי בבית יתומים. היה לי אחות ויש לי אח, שלחו אותם לשבת עם הסבא והסבתא. אלכסנדריה היה יהודי עשיר, מוצא איטלקית, והוא היה דתי וירא שמיים, אז הוא החליט שהוא קרא פעם בזה שהקדוש ברוך הוא אבי היתומים ודיין האלמנות. אז הוא החליט, זה המצווה הכי גדולה. אז הוא הלך, בנה בית יתומים גדול על חשבונו, והחליט להכניס שם עד 20 בנים. התנאי יתומים, או באב או מאמא. ושם יקבלו חינוך טוטלי. לא יוצאים משם עד הגיל בר מצווה. איך קראו לו? יעקב יצחק אגיון. אגיון. הוא איטלקי. הכל על חשבונו. כל בן היה יתום, מקבלים אותו שם ממשפחה ענייה, באיזה גיל? אבל לא יותר מ-13. והיה נשאר עד הגיל 13, עושים לו בר מצווה ונותנים לו פתק מקום עבודה. למה צריך פתק? את הכתובת של המקום עבודה. אז יש כמה ילדים שבאו בגיל 10, בגלל זה אני נדפקתי, כמו בעברית, נשארתי 10 שנים. ושם חונכתי, והיה לכל 4 ילדים היה מחנך אחד. שהוא איתנו יום ולילה. ובמשך היום היו הולכים לבית ספר של האגיון הזה, הוא פתח בית ספר וקראו לבית ספר הזה בית ספר אגיון. היו הולכים בבוקר לבית ספר ללימודים וחוזרים בשעה 4 אחרי צהריים. 10 שנים. היו ילדים אחרים גם בבית ספר? היה בטוח? כן, הבית ספר בטוח, כן, היה בטוח לכולם, לכל היהודים. אבל היתומים מהבית יתומים היו שם ללימודים, אבל החינוך, איך לחיות בזה, איך ללמד אתכם להיות את ה-education, כמו שאומרים. אז, אחרי גיל 13, אחרי הבר מצווה. אז אבל במשך השנים האלה המחנך, הוא מכיר את הילד בן אחד בן שניים, אז הוא בא מדבר איתו. אז במקרה שלי המחנך שלי בא אליי שהייתי בגיל 6, אחרי כבר שנה וחצי הוא הכיר אותי, הוא אמר לי, תשמע, אתה יש לך כישרון. במה? ותזכור את הכישרון הזה. כישרון למה? אני אגיד לה, את תחליטי מהו הכישרון. את יודעת, ילדים צעירים בגיל זה מספרים סיפורים, שקר מפה, שקר משם, וזה עשה משהו ולא עשי. אבל אתה כישרון שלך, תגיד כל הזמן את האמת, בין כה וכל לא יאמינו לך. אז בגלל זה תשב ותגיד את האמת, אף אחד לא יאמינו לך, אז תמשיך בדרך הזה. אתה לא צריך לשקר, לא להגיד שקרים, לא בזה. תגיד את האמת, לא יאמינו.
והדבר הזה עובר איתי עד היום בגיל 82. ואני אמשיך איתך. מספר סיפורים? מה? אתה מספר סיפורים? לא מספר סיפורים, אומר את החיים שלי. בסדר, אבל אתה מספר. מספר מה קרה לי בחיים. רגע, אתה עבודה. בזה הוא אמר לך לעבוד? או שהוא אמר שיש לך כישרון לספר? זה הכישרון. שלא, כשאתה קורא לך בחיים, שקורא לך בחיים, תגיד את האמת, אל תשקר. זאת אומרת, בגיל 13 שנתנו לי פתק ללכת לעבוד במלון. נתנו לעבוד במלון. עלינו לעבוד במלון. מה ששואלים אותך, תגיד את האמת. בין כמה אתה, תגיד את האמת. מה אתה מדבר, תגיד את האמת. אתה יודע לכתוב ערבית, תגיד את האמת. כן, לא, כן, לא. כל הזמן היה זה. וזה נמשך איתי. אז בגיל 13, יצאתי מהבית יתומים. ומצאתי עבודה שהוא נתנה לי במלון, באלכסנדריה, מלון. ושם הפלוס שלי היה שהייתי שם במלון, אוכל ושותה ויושן. והייתי עובד שם בלבוי, קולבויניג, משהו כזה. וחילקתי את החיים שלי בצורה כזו, שהלכתי, עברתי את הבית ספר הראשון, הלכתי לבית ספר שני, יותר ברמה... מגיל 13, יותר גבוה. כן, מגיל 13, הלכתי לבית ספר, והייתי הולך לבית... איך נקרא בית ספר? ברון דה מנש. ברון, הברון של מנש. ברון, הוא היה ברון. מנש זה לנקות, לא? מנש, זה צרפתי. כן. אז הייתי הולך במשך היום לבית ספר הזה, משמונה עד שלוש. בשלוש הייתי הולך למלון לעבוד ולאכול ולישון, והייתי תמורת הלינה והאוכל, הייתי עובד, עושה משהו, כל מיני דברים כאלה. זה מדובר, זה כבר הייתה איזה שנה, זה היה 38-44. מ-38 עד 44? לא מ-30, מ-36 שנכנסתי, עד 44. למלון, מתי נכנסת למלון? למלון נכנסתי ב-45. היה איזה תקופה שהייתי, נכנסתי למלון ב-45. עד? מ-45 היה לי, מ-45 עד 50, מ-45 עד 50, נכון, מ-45 עד 50 עשיתי את החיים האלו. במשך היום הייתי הולך לבית ספר, למנש, לומד וזה וזה, ואחר כך עובר למלון, עבור האוכל והשינה, היו נותנים לי לעבוד כל מיני. אפילו רחצתי כלים, אפילו עשיתי כל מיני עבודות, שמירה וכל כל מיני דברים. אבל בשנת 50 הייתי כבר בן 20, בן 18, אז הייתי צריך לחפש משהו רציני. אז המלון הזה היה המלון הכי מפואר באלכסנדריה, אז העבירו אותי לעבוד בקבלה. אז גמרתי את הבית ספר, אז הייתי צריך לעבוד בקבלה. התחלתי בשנת 50. לעבוד בקבלה. הפלוס שלי שם, שאז דיברתי שפות. דיברתי ערבית, דיברתי צרפתית, דיברתי איטלקית. מאיפה ידעת איטלקית? מהלימודים, מכל אנשים, בכל זה. דיברתי עברית, בגלל למדתי לימוד תורה, ישיבה, עברית, עברית של זה. זה בשנת 50. אנגלית הייתי ככה. למרות אנגלי, אנגלי, היו דרכון אנגלי, היה לי, אבל לא. אז זה 1950, התחיל
החיים הטובים שלי. עבדתי בקבלה של המלון. המלון הזה היה המלון הכי מפורסם. מפורסם ומפואר. מפואר, מלון ומועדון לילה. והיה באזור של הארמון של המלך פרוק. בקיץ אלכסנדריה הופכת להיות את העיר הבירה השנייה של מצרים. רק בקיץ? המלך והממשלה היו כולם עוברים לאלכסנדריה. והמלון שלנו, איפה שעבדתי, הפך להיות, איך אומרים, כל הממשלה הייתה באה לבקר במלון הזה. לבקר או היו חיים בו? לא, היו באים לבקר, בלמה זה היה באזור, באזור משרד הממשלה. אז מי לן במלון הזה? תיירים רגילים, אנשים רגילים, אבל המלון היה במסגרת אזור שהיה הממשלה וארמון המלך. למה אני רוצה להגיד לך הנקודה הזו? בגלל רוב הבילויים של המלך ושל הממשלה היו באים למלון לבלות. נקרא מלון? מלון רומנס. רומנס. ועד היום השם הזה קיים. כן. באלכסנדריה. אבל יש משהו אחר, יש מלון שם. אבל השם רומנס קיים. כמה שנים היית במלון בצורה הזאת? אני הייתי שם עד 56. מ-50 עד 56. עכשיו, בקיצור, אם את רוצה לכתוב הפעילות בקיצור, אחד מהדברים היפים שקרו לי, אנשים עשירים, מצרים, אנשי המלוכה וכל האנשים היו, כסף היה זה, ואני בתור פקיד קבלה וזה וזה עוזר וזה עוזר מפה, עוזר מפה, אז הרווחתי הרבה כסף. ואפילו הייתי הייתי הפרוטקציונרי של אנשים, באה משום מה, הם באים אליי, אני לא, עשית פרוטקציה לאחרים. לאחרים עשיתי פרוטקציה, בא אחד בן אדם אומר, תשמע אדוני, אני בא היום לארוחת צהריים אצלך, אל תגיד שאני הייתי פה, אל תגיד לאשתי שאני הייתי פה. אז אשתו הייתה באה מחפשת אותו, אני אומרת שאני לא יודע איפה היא. זה ה... ודברים כדומה כזו. כן. המלך עצמו שהיה בא נכנס למועדון לילה, וזה לא סיפורים, זה אמת. יושב במועדון לילה, מסתכל על הקהל, רואה אישה מושא את חן בעיניו, קורא לבן אדם שלו, והאישה הזו מוזמנת לבקר את המלך בחדר שלו, בארמון? לא, בארמון. וכל זה דברים ראיתי במו עיניי, זה לא סיפורים. ואיש יוצא מצרים שקורא את זה, הוא יודע את זה גם. זה היה סיפור ידוע. המלון הזה היה עובד רק בקיץ. היה בזמנים האלו, בתי מלון עובדים רק לפי העונה. אז מה עשית בסוף הקיץ? היו מעבירים אותי ללוקסור ואסואן.
והייתי יושב שם בעונה מאוקטובר עד אפריל. בלוקסור, איפה? בלוקסור. זה ידוע, לוקסור. יש בתי מלון מפורסמים עד היום, לוקסור וינטר פלס. שם היית? הייתי שם באותו תפקיד. כן. קבלה. בגלל אנחנו אין, שם זה, זה מקום, לוקסור, אסואן זה קרוב לה, זה רק, אז היינו שם, אנחנו היינו מטפלים אדמיניסטרציה, איך אומרים, הצוות האדמיניסטרציה של, של, שהיה באלכסנדריה עובר לשם. כן, ומטפל ב... אותו דבר, טיפול, והיה אותו סיפור. ובאפריל חוזרים, בקיץ 51, עושים קיץ 51, וסוף קיץ 51 חוזרים ללוקסור, לחורף 51-52. כן. עכשיו, 52 זה שנה very important, כמו שאומרים. אני מתחיל לעבוד בראשון למאי, וכרגיל, המלך בא לארמון שלו, והממשלה עברה. וכל הדולשה ויטה ממשיכה. כל החיים של החיים המפונים. אז הגיע 23 לג'ולי. מהפכה. ואני בעבודה. ואני רואה כל אנשים, הממשלות וזה, והמלון זה על שפת, על שפת הים. המלון נמצא על שפת, על שפת הים, כמו בטיילת, על טיילת. והטיילת הייתה היחידה למגיע לארמון המלך או לנמל. וראינו את, את כל התנועות האלה. וחיינו שלושה ימים בצורה כזו לראות כל מיני תלויה, עד ב-26 ליולי הודיעו שהמלך, איך אומרים, הודח או שומת או מה? הוא החליט, אמרו לו, אדוני, או תעזוב, או זה, אז הם סיגים לעזוב, אמרו לו שהוא יעזוב. אז המלך ב-26 ליולי עזב, הממשלה התפטרה, ומי לקח את השלטון? הקבוצה של גמאל עבד אל-נאצר. ואותו סיפור, עברו המלך, עברו הממשלה, עכשיו כל הקצינים של הצבא היו באים אצלי במלון עם אותו סיפור, תעשה לי טובה, תעשה לי טובה, תביא לי זה, תעשה לי את זה, ואני הייתי, והייתי מקבל טיפים על זה. אפילו האמיר של כווית היה בא, אמיר של כווית היה בא, והיה גר במלון. ואז היו שנים יפים מאוד, הרווחתי הרבה כסף, אבל בתקופה הזו בין 50 ל-56 היה מדינת ישראל הייתה קיימה ב-48, ואז היו התחילו את העניינים נגד יהודים, כל מיני אנשים. אבל זה התחיל ב-56 או ב-52 נגד היהודים? נגד, התחיל ב-48. ב-48 כבר התחילו נגד, היו שלוש תקופות. התקופה 48 שנמשכה עד 56, ועל כך התקופה השנייה מ-56 עד 67, והתקופה השלישית מ-67 עד 72. זה היה התקופות של
אז אנשים מתחילים לעזוב את הארץ, את היהודים מתחילים לעזוב בין התקופות האלה. נוצר מצב באיזה שלב מסוים, נוצר מצב שב-52, נוצר מצב ב-52 שיהודים שהיו באלכסנדריה, הילדים שלהם עזבו ורק נשארו את המשפחות, ההורים. כל הילדים הצעירים נסעו לארץ, וההורים נשארו לבד, ונותק הקשר, ברור, בגלל המלחמה, בגלל כל מדינת ישראל, לא היה קשר במצרים וישראל. אז נותק הקשר בין ההורים והילדים. מה איתך? מה אני? כשאתה עובד, מה קרה לך? מה אני עובד? אז פתאום אני פוגש איזו אישה, וזה ככה התחיל כל הסיפור. אומרת לי, תשמע, הבת שלי עזבה ואין לי שום קשר, אין לי שום דבר, ואני לא יודע מה היא, התחתנה, לא התחתנה, יש הילדים, יש לה זה, זה. אני רוצה, תחשוב על משהו, איך להביא לפעול איזה קשר, דוארים, מכתבים וזה, שאני... אז מה אני חשבתי והחלטתי? אמרתי, אני אעשה לך את זה. כמו שאת זוכרת, היו תקופות בין חורף וקיץ, היו תקופות שהיו כמה זמן אני בחופשי, אין לי שום דבר לעשות. אז איזה יום באתי עם הדרכון הבריטי שלי, לקחתי את המטוס, יש לי כסף. ולאן נסעת? לאן נסעתי? לאתונה. אי אפשר להגיע לישראל עוד. לא. הגעתי לאתונה, הלכתי לקונסול הבריטי. אמרתי לו, אדוני, יש לי פספורט בריטי. אז אחי כבר היה בארץ. שלחתי אותו בעמליית הנוער, היה כבר בארץ. אמרתי, תראה, אם אני עכשיו אסע לארץ, מאתונה, דרכון וכל זה, אני לא יכול. אני חוזר למצרים, אני יש לי עבודה שם. אמר לי, אין בעיות. אתן לך דרכון שני. הלך לי כל כך קל, שבאמת, פתאום, אני רואה שאני יכול, הכל בסדר. אז הייתה אונייה. מפיראוס לחיפה. אז לקחתי את האונייה והגיע עם החיפה. אני מגיע לחיפה, משטרה, וכשבאים בודקים בזה, את יודעת, ממלאים טופס, ממלאים טופס. אז אני ממלא את הטופס, הוא אומר לי, אדוני, אתה תייר, אנגלי, בריטי, מדבר עברית. אמרתי לו, כן, למדתי, אני בא ממצרים. בא ממצרים? מה? כן, אני בא ממצרים, בא לראות את המשפחה שלי, לחפש חברים, וזה וזה. ואז הייתי, בסוף, יצאתי משם, והלכתי לבקר את אחי בבית ספר חקלאי נהלל. נשארתי שבועיים. ומה עשיתי במשך השבועיים האלה? הלכתי, חיפשתי את הבת של האישה הזו.
זה אפשר לבדוק את זה, על מה שאני מספר בגלל הבת חיה היום. הלכתי, מצאתי אותה, הלכתי לסוכנות, חיפשתי וזה וזה. איך קוראים לה? היום? היום? קראו לה? היום קראו לה ננט, ננט קראו לה, היום קוראים לה תמר. אז בינתיים השבועיים האלה בין היהודים, הלכתי בתוך היהודים, מצרים, יש מישהו שבא ממצרים, מזה, הוא מחפש קשר וזה וזה, אז אנשים, אני הגעתי, מצאתי את הבחורה הזו, הייתה בקיבוץ מסילות. והלכתי, אמרתי לה, מה? אתה בא אלכסון? אתה חוזר? אמרתי, כן. אני רק רוצה, אמא שלך רוצה קשר. הקשר שלה, אני אתן לך כתובת לאתונה, תשלחי מכתב לאמא של, לאתונה, הכתובת הזו, ובאתונה אני יש מישהו מקבל כסף, מחליף מעטפות וממשיך לאלכסנדריה את הדואר. אבל בינתיים אני רוצה להוכיח לאמא שלך שראיתי אותך. אז אני מסתכל, אני רואה אותה היא בהיריון. יופי. מה זה, תעמדי בצד? מתי את צריכה ל... אני אומר, בעוד חודש. בצד, מצלם אותה, לוקח את הזמנה, כל טוב בסדר, ושלום על ישראל. בינתיים, הרבה אנשים באו אליי לבקש אותי, שמע, ההורים שלי נמצאים פה, ההורים שלי זה, תעשה. אז זה מצא חן בעיניי כל הסיפור הזה. שכחתי את את הדנג'ר, איך אומרים בעברית דנג'ר? הסכנה. הסכנה, שכחתי. וחזרתי לאתונה, הלכתי לבריטים, נתתי להם את הדרכון שלי, שהם נתנו לי, ולקחתי את האונייה, הייתה אונייה חזרה מפירוס, מפיראוס לאלכסנדריה. אני פתאום, אני נמצא באלכסנדריה, הולך לאישה, היו לי כמה כתובות של כנשים, אבל הלכתי לעבוד, לעבודה שלי, והכל עבר, הכל בסבע, אבל מתיים, הרבה אנשים אומרים, תשמע, יש קדושי קשר, אז החלטתי לעשות את זה עוד הפעם. אבל פעם הייתי מומחה. כן. גמרנו את העונת הקיץ, העונת החורף מתחילה בעוד חודש, אז היה לי כל חודש, ספטמבר, אוקטובר, פנוי. אז עשיתי את הפעולה הזו עוד הפעם, דרך מרסי, צרפת. ועשיתי אותו דבר, הייתי פוגש אנשים, לרסם את הכתובות וכל העניין הזה, וחזרתי למצרים. דבר אחד שהבריטים היו בסדר איתי מאוד, הבריטים. במרסי, אמר לי, אדוני, שאתה לוקח אונייה חזרה למצרים, אל תרד באלכסנדריה, תרד בפורט סעיד. בגלל פורט סעיד, יש שם הבריטים, אז היה תעלת סואס, היה תחת שלטון בריטי, דרכון בריטי, אתה יכול לרדת מהאונייה לשם, ומשם תיקח את הרכבת לאלכסנדריה שלך. וזה מה שעשיתי. היה לי כסף, נהניתי, הייתי מאושר, בן אדם מאושר. אני לא פוליטיקאי, אני יודע. ב-53 זה היה, כן, בנסיעה השנייה שלי הייתה ב-53, אני חוזר לאלכסנדריה.
והולך לעבוד, וזה פתאום, אני יושב במלון, בעובד ככה, פונה אליי בן אדם. אומר לי, אפשר לדבר איתך? אמרתי לו, אומר לי, אתה יהודי? אמרתי, בטח שאני יהודי. כן, אתה אוהב את מדינת ישראל? הוא אומר לי, אמרתי, כן. אולי תעזור למדינת ישראל? זה היה, בקיצור, האנשים שבאו לגייס את האנשים לעסק הביש. אני מסתכל, הוא אומר לי, תשמע, אבל אתה תהנה מזה. אמרתי, מה אני אהנה מזה? תראה, אתה תקבל כסף. אנחנו שולחים אותך לחוץ לארץ, לטייל. אנחנו נכיר לך בחורות. אז אני אומר לו, אז מה חסר לי עכשיו? אתה אומר לי דברים שיש לי. תגיד לי משהו שאין לי. עזב אותי והלך. מי זה היה? אתה יודע איך קוראים לו? אני לא זוכר, אבל אני אגיד לך האמת, זה אמרו לי למה, בגלל הוא לא חזר אליי, זה, אני חושב שזה, שהוא שמע אחרי זה מתוך התמונות בעיתון שהוא תלה את עצמו בבית סוהר. הוא אחד מהם, בנט משהו כזה. הוא, כשתפסו אותם, את כולם, ושמו את התמונות שלהם, ראיתי את התמונה שלו. אבל לא, אני לא כל כך, בתקופה הזו, שאז התחלתי לי, והבעיה, שכל הבחורים של העסק הביש, היו איתי בבית ספר. לא בבית יתומים, היו בבית ספר. רוברט דסה, ויקטור לוי, איך קראו לבית ספר? מגיל 13 זה היה, נכון? אגיון. בית ספר אגיון או בית ספר היהודי באלכסנדר, ספר יהודי אחד. איך קראו להם? אחד קוראים לו רוברט דסה, שהוא חי עד היום בתל אביב. וויקטור לוי, שהוא נפטר עכשיו. והשלישי שהכרתי, פיליפ נתנסון. ההרגשה שלי הייתה לא להתקרב אליהם, אני היום סתם בבית ספר, אבל זה מה שאני, זה אני אומר, זה הנס שהיה לי, שאני לא התקרבתי אליהם. אפילו אני זוכר טוב מאוד את זה. אז פעם שהלכתי לבקר את הבחורה הזה בקיבוץ מסילות, ראיתי אותו, את ויקטור לוי, הוא היה, הם היו נסובה, לקחו אותם לארץ גם. אבל לא ראיתי, עשית עצמי, לא ראיתי אותו, והוא לא ראה אותי. ראית את מי? את ויקטור? ויקטור לוי, כן. ברחתי ממנו, ככה סטמפ, היה אינסטינקט כזה. אחרי שתפסו אותם, כולם, ב-54 תפסו אותם וזה וזה, ופתאום, איזה יום אני נמצא בעבודה שלי, באה משטרה, מצרית. לוקחים אותי לחקירות. אומרים לי, אתה נוסע הרבה, מטייל הרבה, מה הסיפור שלך?
אמרתי את זה, אני מרוויח הרבה כסף. אבל מה, כל חצי שנה אתה נוסע לשרפת, ליוון, לזה, לעשות חיים, לטייל, אז אמרתי, כן, מה יש רע בזה? הוא אומר לי, אבל, את יודעת, בחקירות האלו, אני לא אשכח את זה, מי אף אחד אשכח את זה? זה חדר כזה, עם מנורה למעלה, החוקר מולך, והחדר חשוך לגמרי. למה? המנורה לא דלקה? או שהייתה המנורה? המנורה ככה, אבל בסוף את רואה את ה... את ה איך אומרים? החוקר? מה? את מי ראית? לא, הוא, זה ככה, בסוף יושבים את הקבוצה של, ה, של הקצינים ש... איך אומרים? איך אומרים לזה? חוקרים? אה? לא חוקרים? לא, הם שומעים אותנו, הם בודקים אותנו, בודקים את, ה, את, ה, את השיחות וכל העניין הזה. אז הוא ממשיך ללחוץ, ללחוץ. אמרתי לו, בתוך הנסיעות שלך לא הלכת לטייל? לא הלכת לטייל לישראל? אז אני מסתכל עליו ואומר, אני נזכר. נזכר את מי? המחנך שלי, בגיל שש. מה אמר לי? תגיד האמת. לא יאמינו לך. כן. אמרתי לו, מה, זה כמו מדינה, כל מדינה, אני הלכתי שם, באמת, הלכתי שם, טיילתי וראיתי בחורות יפות וזה וזה וזה, אז הוא כבר החליט שתפס אותי, זרק את העד שלי, נפלתי בפה, הוא הייתה פליטה, הוא אמר שהייתה, הוא חשב שפליטה, אז פתאום, מה אנחנו רואים? את האורות נדלקות, את ארבעה קצינים המבקרים באים לו, הולכים לקצין, אומרים לו בערבית, אומר לו, תביני מה שאני אגיד, שמים לו בערבית, אומר לו, יחמר, חמור, אתה לא רואה שהוא צוחק עליך? יא טיפש, הוא צוחק עליך, אתה לא רואה, ובאים אליי, באים אליי, עושים לך, לך הביתה, לך הביתה, לך, לך ימני, לך הביתה, לך הביתה. המשכתי בעבודה שלי, ועם ה... התערבתי עם הקצינים, אז עבר כל העסק, וזה, אני, האמת היא זה, אני לא הייתי, רצו לגייס אותי, לא רציתי, גמרנו, זה נורמל, זה עולם חופשי, אני לא רציתי לגייס. אז היו שנתיים יפות מאוד אחרי זה, שנתיים יפות, יפות, יפות מאוד. האינסטינקט שלי היה לי כך אומר, שאומר לי, תהנה, תנסל, בגלל זה הולך להיות משהו, תנסה, תעשה את המקסימום לזה, תנסה. זה כל הזמן, אז אני המשכתי. התחלתי, הסתובבתי, עשיתי משהו שלא נעשים. אז הפסקתי לנסוע, אחרי העניין הזה, הפסקתי לנסוע, והיה לי חיים טובים. היה לי אוטו. הפסקתי לנסוע בכלל או? בכלל הפסקתי לנסוע. בגלל היו כבר כל הבעיות של זה. ודווקא היו, אני אגיד לך, היו לי שנתיים יפות מאוד, למה? בגלל, לא היה צורך, אז המלון באלכסנדריה החליטו להשאיר אותו פתוח כל השנה. כל העניינים, לא נסענו ללוקסור. אז נשארנו כל הזמן פתוחים, אז הגעתי גם להיות מנהל קבלה. היה לי תואר כבר. וגם את הקשרים שלי עם הצבא המצרית, כל האנשים האלה היה עם כל הפרוטקציות שהייתי עושה להם, כל מה זה, וזה הייתי מבסוט, בקיצור.
בלילה של ראשון לשני לנובמבר. בלילה של הראשון לשני לנובמבר. באיזה שנה? 56. כן. אני נמצא בחדר שלי, במלון. דופקים לי בדלת. זה נורמלי, שם קוראים לה, במסלה יש משהו. לא, זה משטרה. עוצרים אותי. עוצרים אותי. לוקחים אותי לאולם קולנוע באלכסנדר, ושם אני רואה איזה 200-250 יהודים, בתוכם כמה אנשים שאני מכיר. עצרו אותנו. בסדר, עושים, אחר כך לוקחים אותנו ברכבת, הכל היה בסדר, לא עינו אותנו, לא שום דבר. לוקחים אותנו לרכבת, לקהיר, ושם קהיר מעבירים אותנו לבית ספר היהודי. יש בית ספר יהודי בעבסיה. לקחו את הכיתות, הכניסו שם מיתות, את הכיתות, הכניסו אותם מיתות. איך אמרת על ספר היהודי? עבסיה, בעין, עבסיה. ושמו אותנו, כל קבוצה של 15 איש, שמו אותנו בכיתה. ישבנו שם שבוע. אף אחד לא יודע מה לעשות. ברור שאני אלתי, היה לי קצת את ה... שיצאתי מהחדר שלי, לקחו אותי, לקחתי איתי את ה... את ה... זה, וכל מיני דברים שלי. רק שום דבר, בגדים, אלה, לא היה לי בגדים, לא שמתי בזה, הכל נשאר שם. היה לי אוטו שם, הכל נשאר שם, האוטו, טוב, אין בעיה. אחרי שבוע, פתאום, הולכים, קוראים לכל מי שיש לו נתין צרפתי ונתין בריטי. קוראים לנו, לוקחים אותנו, מפרידים אותנו מהאחרים. אז אנחנו חשבנו שאנחנו שולחים, לוסמים יוצאים. אז כל אחד נתן למישהו אחר מה שנשאר, נתנו לו כל מה שיש לו. ידעתי, כל מה... פתאום בוקחים אותנו, שמים אותנו בבית סוהר, אבל בית סוהר של פלילים ממש. מכניסים אותנו בבית סוהר, זה לא בית סוהר שקראו לו בראז'. זה בית סוהר, ממש בית סוהר כמו שאת רואה בסרטים, עם הדלתות, נכנסים בחדר, שתי דלי, אחד דלי של מים, אחד דלי של משהו אחר, ומכניסים אותנו שם. אתם, אומרים לנו, אתם האויב. בריטניה, צרפת, נכנסה למלחמה נגד מצרים, ולא הזכירו את המילה יהודים. היו גם איתנו נוצרים, בריטים, היו מלטזים, יש קהילה מלטיזים, שהם גם בריטים. גם הבדיחות... לא הזכירו, לא יהודים ולא ישראל. אני לא ישראל, לא יהודים, לא ישראל. אדוני, אתה בריטי, אתה אויב שלנו, אתה תישאר פה, עד שאנחנו, איך אומרים, זורקים אותך מהמדינה. אתה נשאר בבית סוהר עד שמישהו יעשה לך משהו שתצא מפה. ואנחנו יודעים שהשוויצרים מטפלים באינטרסים הבריטים, הם מטפלים בעניין שלכם. אשר, אני בבוקר הולך למנהל הכלא, אומר לו, אדוני, אני
יש לי חברים בצבא של נאסר, יש לי חברים, הנה השם של, הנה השם שלו, אני אבקש. תלך, תגיד לו שהוא חבר שלי, אני מכיר אותי. אבל מה אתה מספר לי? אתה נותן לי כתובת של קצין כמו אלוף בצבא, וכל האנשי הצבא של נאסר, כולם אלופים, גנרלים, כולם. מה אתה צוחק? אתה צוחק עליי, תחתך מפה. אני הולך למחרת, נותן לו שם שני, היו לי, היו לי, אז יש לי זיכרון, זה אין מה לדבר. גברתי לקח את העסק הזה כמעט 60 יום. השוויצרי... אני מדבר על עצמי עכשיו. כן. אני, עם כל היתר, אף אחד לא, עוד לא, אף אחד לא ראיתי אף אחד שיצא. אף אחד לא ראיתי שיצא. אבל אני הייתי אומר, אולי בפרוטקציה, אני... וכל הזמן אומרים לנו, השוויצרים מטפלים בכם, השוויצרים מטפלים בהם. פתאום, איזה בוקר, מנהל הכלא קולה לי. אני נכנס שם, מי אני רואה? אחד מהקצינים, בידיים, חיבוקים וזה. הוא אומר לי, תסלח לי, אני קיבלתי את הידיעה שלך, אבל הייתי בחזית. הייתי בחזית, זה היה מלחמה, היה בחזית, וזה. בקיצור, בתוך 24 שעות, הוא התקשר עם השוויצרים, לקחו לי את הדרכון, פתחו לי את הדרכון, עשו לי דרכון, ועם אז החוק, לקחו לי את הזה, והכניסו אותי במטוס. אני נוחת בלונדון, בסוף ינואר, שלג, קור, לא יודע אפילו מה, איפה אני עושה. ונותנים לי סמיכה, ושם אז לוקחים אותי עם כל, היה איזה אזור ש... שמטפלים בכל הפליטים של מצרים, הפליטים הבריטים של מצרים. השהייה שלי באנגליה בקיצור, לא להיכנס, mm-hmm. 10 שנים. 10 שנים באנגליה. והלכתי, האנגלים עזרו לי, קיבלתי עבודה במשרד נסיעות של תומאס קוק. ואז התחילו לטפל בנכסים של האנשים הזו, גם אני עשיתי רשימה, היה לי אוטו, היה לי כסף בבנק, מסרתי את הטופס, אחרי שבוע קוראים לי, נותנים לי את כל הכסף. וואו. כל הכסף שהשארתי במצרים, אני מקבל. מה היה כסף? היה חשבון בנק, בבנק, היה לי חשבון בבנק, ברקליס בנק, בנק בריטי, ברקליס בנק, והיה אוטו שלי. 500 לירות סטרלינג קיבלתי, שזה היה כמו היום 500,000. ב-500 לירות סטרלינג זה היה, קיבלתי כל הכסף שלי בחזרה. לא רק אני, גם אחרים. כן. גם אחרים. כל אחד שעשה... כל מי שהיה לו דרכון בריטי. כל מידע בריטי ועשה את הפסי, ונתנו להם, יש חלק נתנו להם 100%, התחילו נתנו להם 50%, עד לבדוק אותם וזה. אז התחלנו להסתובב בעסק הזה, והכל היה, הכל היה בסדר. ועם הזמן הספקתי לבוא לטייל בארץ. באתי לטייל לארץ בלונדון ישר, תל אביב וזה. ושם בארץ ראיתי את, את האחי, אחותי גם הייתה שם, את מבינה, והחברים שלי. ב-62, עוד הפעם, מופיע אצלי בן אדם, בתומאס קוק, אותו סיפור שהיה לי לפני וזה, הוא אומר לי, אדוני, תעזוב, תעזוב אותי, תעשה לי טובה. אז אני פה, גמר, וזה, אתה רואה מה שקרה לזה. הוא אומר לי, לא, לא, בסדר, תראה, והמשיך לאיזה תקופה שמה יבוא להביא לי מתנות וזה, אמרתי,
62. לאן הוא רוצה לגייס אותך? למוסד. אתה מדבר ערבית, אתה נראה ערבי, אתה מזה, אמרתי, תעזוב אותי בזה. טוב, בקיצור, התחתנתי ב-63. עם בחורה שהכרתי אותה במשך הטיולים שלי בארץ. מארץ? כן. חזרתי, התחתנתי, לקחתי אותה לאנגליה, לזו, לא מצא חן בעיניה, אמרה לי, או הארץ או גירושים. אז החלטתי ב-66 לבוא לארץ. אבל הייתי הולך ובא מאז. וזהו, נשארנו עד שנת 80. בארץ? עד שנת 80. עכשיו אני הולך, זה הולך מהר עכשיו. כן, רגע, איפה גרת? פה, איפה שאת רואה אותי. עליתי עם התאחדות עולי בריטניה, עזרו לי, נתנו לי משכנתה, והיה עוד פה חולות, וזה, והגעתי ישר לרחוב הזה. רק במשך השנים עברתי ממול למול. נולדו לי שני ילדים, בן ובת. והלכתי לעבוד במלון. ובמלון היה אותו סיפור. מצלצלים לי, פה מדברים ממשרד הביטחון, לשכת רמת גן, הוא רוצה לבוא לאכול צהריים היום. לזה, אותו סיפורים היום. בשנת 80, לא, קודם כל, לפני בשנת 80, התחילו לדבר מלחמת ששת הימים, אחר כך מלחמת יום כיפור, התחילו לדבר עם שלום עם מצרים וכל זה, וכל העניים התחילו לעניים לזוז, ובגין נסע לאמריקה, אמרו, יהיה שלום עם מצרים וכל זה, אז אני נסעתי ללונדון, בתור, בתייל. מתי נסעת? מתי נסעת? באיזה תקופה, בשנת 70. אחרי מלחמת יום כיפור? כן, ב-79. 79. נסעתי לביקור לאנגליה. את יודעת, עם המצרים צריך להיות בדיחות לכל דבר. לכל דבר יש בדיחות עם המצרים. פתאום אני מוצא את עצמי בלונדון ב-26 למרץ 79. מה זה 26 למרץ 79? מה זה? יום חתימת השלום, ישראל מצרים. אז אני קם בבוקר, מאיפה שאני נמצא, אני מכיר את אנגליה, חייתי שם 10 שנים, אני נוסע לשגרירות מצרים. שלום אדוני, כן, מה קורה? כן אדוני, אני ישראלי, היום השותף הזה במצרים המצרי. פתחנו מחלקה בתל אביב, פתחנו משרד בקהיר. והתחלנו לפרסם, ובדיסמבר 79 הייתה קבוצה ישראלית שרצתה לנסוע למצרים. אבל אין כיוון, אין דרך, אין זה. אמרתי, אין בעיות, אתה מוכן לשלם? כן. נסענו תל אביב, אתונה, אתונה קהיר. ובצורה כזו המשכתי 27 שנים. לעשות את כל הפעולות האלו, ניהלתי את זה, הייתי בא פה לבית בשישי שבת רק. הייתי לבוא בקהיר וזה. ו...
עכשיו, מה קרה בין התקופות האלה, בין שנת 80 ל-27, 27 שנה, מה קרה? התחלתי להסתכל, בנוסף לתיירות, הסתכלתי על היהודים שנמצאים שם, מי נשאר, מי לי נשאר, בכל מיני דברים וכאלה, והם לא אהבו אותי. המסרים, היהודים, היהודים נצלם, בגלל הם, מה הם עשו? כל היהודים שהיו יוצאים, מי שנשאר, לוקח את הכל, לוקח את הכל בשבילו, הוא מנהל את העסק, אז אני בא, שואל אותו, וזה לא מצא חן בעיניו, אז אמרו, אדוני, אנחנו נעשה משהו שאתה לא תחזור למצרים. ב-2007, הייתי קבוצה עם אוסטרלים, אני מגיע לקהיר, עוצרים אותי, ואומרים לי, יש לנו צו מניעה נגדך להיכנס למצרים, שנתבקשה על ידי הקהילה היהודית במצרים. אתה תשב פה בבית סוהר, עד שהמטוס הבא נשלח אותך לאן שאתה רוצה. אחרי 24 שעות הייתה טיסה לתל אביב, לקחתי אותה. והגעתי לתל אביב. זהו, יותר לא הלכת לשם? מ-2007. עכשיו, היהודים שלנו, אז התחלתי להסתובב בעולם, התחלתי, בין השנים האלה, הייתי עושה דברים אחרים, שנודע לי, למשל, שהיו הרבה בתי כנסת שם, ואם בית כנסת לא פעיל, הם לוקחים אותם, אנשים בסביבה. אז עשיתי, הייתי לוקח אנשים לשם לבוא לבית כנס להראות להם שיש אנשים באים ויש אנשים לא מצא חן בעיניהם את הדבר הזה. יהודים, אני מדבר על יהודים כבר. כן. אין לי, לא מצא את זה. ועשו לי בעיות. עד הגעתי למצב שאני גורשתי מהתאחדות עולי מצרים בארץ. וואו. אמרתי לך מה בארץ. 66 בת מלון. שרתון, עבדתי בשרתון עד שנות 80 ואחר כך עשיתי את זה 27 שנים קודם ו-25 שנים קודם וזה יש הרבה דברים אחרים שאני לא רוצה אתה רוצה משהו לכתוב על נכסים? לא, את רוצה שאני אגיד לך משהו על הנכסים הבעיה הנכסים שאנשים לא אומרים את האמת. אי אפשר לבדוק את העניין. היה בן אדם שהוא אומר, אז אני כבר מומחה בעניינים, זה לא העניין שהוא בא מספר לי, אני היה לי כסף בבנק, היה לי כסף בבנק שוויצרי, אחד אומר לי, היה לי חשבון בבנק שוויצרי. ושעזבתי, הלכתי לבנק שוויצרי בשוויץ, אמרתי, אני רוצה את הכסף שלי במצרים. אבל זה לא הגיוני מה שאתה מדבר. מה זה אומר, הכסף, זה לא, זה סיפורים כאלה שאת לא יכולה לקבל על דעת, או מישהו אחר אומר, בן סללה נכנסו בדירה בבית שלנו, עשרה שוטרים נכנסו ולקחו והלכו וכל זה, וכל מי שמספר את זה, זה אנשים מתחת גיל 60, לא נולדו במצרים, נולדו במצרים היו לו בגיל 5-6, איך אפשר, תראי, היום יש התאחדות עולי מצרים היום, היושב ראש, אישה שעזבה את מצרים בגיל 9, מאיפה הוא ידע את כל מספרת הימה, יזה וזה, מאיפה? אי אפשר. היא שמעה את הכל מהזקנים, לא? בסדר, אבל הזקנים שאו הם אינם, או הזקנים, חוץ מזה, יש דבר אחד שאני יודע על זה, אחרי 50 שנה. במצרים, קטגוריה, היהודים שעזבו בין 48 ל-52, היו כולם עניים. לא היה להם כסף. ובמצרים כל האנשים היו גרים בבתים בסחירות, לא היה דבר... ב-1900, בין
1948 ל-52. כל היהודים שהגיעו לארץ היו יהודים חסרי... היו עניים. עכשיו, הנוהג היה, לא היו בתים. בדירה, היו גרים בסחירות. אז גר בסחירות, אז מה אתה יש לך לטעון? עכשיו, ב-56, מ-56 שבאה עוד העלייה הגדולה, היו בריטים וצרפתים, קיבלו כסף. חלק קטן. עכשיו, מי שנשאר מ-57 עד 67 ומ-67 ל-72 בין 1957 עד 67 כן. כן, זה בעיה שלו. למה? הוא היה לו ביזנס, הוא היה זה, הוא לא רוצה לעזוב, אז הוא ניסה לאט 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 למכור, לעשות משהו. היה לו אפשרות מ-57 ל-67, היה להם אפשרות לעזוב. אז ברור שהיה נגד יהודים, לקחו חלק מהם, נכניסו אותם בבית סוהר, זה ברור. דברים צריך להיות ריאלי בחיים. עכשיו, מה אמרת לי לגבי אלה שעזבו כילדים? מה? אלה שעזבו, שמבקשים, והם בעצם אמרו עזבו כילדים. עזבו ילדים, אפילו לא נולדו. אני מכיר משפחה פה, שכל הילדים שלהם נולדו בארץ. עד היום. אפילו לא מדברים ערבית. לא, לא משנה, אבל בשביל ההורים שהיו שם. בסדר, אבל ההורים שלהם היו שם, היו... לא... כל הסיפורים שאת קוראה לי, כל זה, אני יודע, 90% זה סיפורים. בגלל זה אני אומר, על מדינת ישראל רוצה לקבל פיצועים, איזה, צריך, יש שם דברים לגליים. אבל הרבה אנשים הסתדרו ועשו.